Après ça, on a une palle. אחד בלי ארמור. אחד נפל על החנות. שניים נפלו על החנות, עומר. אחד מרים את עצמו עכשיו. פגעתי בעוד סעט, אבל הוא עדיין שם. הם שניים נפלו. הוא זרק עליהם סמוק השלישי. לא, לא, לא. אני אומר חשב שאתה סתם פה למעלה. אני... לא משנה. הוא הרים את עצמו, אמרתי לך שהוא מרים את עצמו. זה נשמע קרוב. כן, כן, יש עליכם מישהו. על הגג של הבניין שלי. אחד מהם למטה, תומר. רגע, אני לא מקבל. נו, הוא הרג אותו לפני שאני אפלתי, ואני אחלה אח סטן. הם פה. אתה יודע מה אני מרים את הרחוב? לא, לא, זה טוב.